אנחנו מדברים היום הרבה מאוד על ציונות. אין ציונות ללא ציון. המילה ציונות מתבססת על ציון. וכל הוויכוחים שאנחנו מתפללים כאן, שיפסקו בעם ישראל, של תהיה אחדות, שגם הוויכוחים יתנהלו בצורה הנכונה, כולם מגיעים מתוך מה יש לנו אחדות, אם לא מתוך השורשים שלנו, ומתוך זה שכולנו, כל המתווכחים מכל הצדדים, נושאים על גביהם 2,000 שנה של כיסופים לציון. זה המקום שאליו נחשפו דורות על גבי דורות. אנחנו ממשיכים גם ביום החג הזה, מתחברים אל הזהות, אל הציונות. אני מזמין את כל עם ישראל, לבוא ולהתחבר אל השורשים. אני מברך את כל העושים במלאכה, שהסיזיפית לפעמים, הקשה, הלא פשוטה, הלא ברורה, לפעמים הנלעגת, להמשיך. אתם אלה שממשיכים את מסורת הדורות, את שרשרת הדורות של הכיסופים לציון, בזכותם חזרנו לציון, בזכותם אנחנו נמצאים כאן וחוגגים את יום ירושלים, את עצמאות ישראל, ובזכותם אנחנו נמשיך הלאה אל הנשגב, כפי שאמר חברי, הלאה, עמית, ובעזרת השם, עוד יכולנו לנו חגים רבים. אמן. אמן.